כאילו. גבירותיי ורבותיי, מודיעים לי שחתן השמחה שלנו, מר א' ב' קליינר, נמצא כרגע בדרך לאולפן. הוא כמובן אינו יודע על ההפתעה שמחכה לו כאן הערב. נאמר לו שהוא מוזמן להשתתף בדיון פוליטי. אתם, חבריו, בני משפחתו, ידידיו, באתם לכאן כדי להשתתף בשמחתו, ונקווה שבאמת נפתיע אותו. והנה מודיעים לי שמר א' ב' קליינר נכנס בזה הרגע לאולפן. קבלו אותו רבותיי, קבלו. ערב טוב, מר קליינר. ערב טוב. מי אני רואה כאן? זה יאשה, שלום יאשה. זה מה אתה זוסינקה, שלום, מה אתה... אלימלך, שלום. מה זה? את מי אתה רואה כאן, קליינר? תרשה לי לקרוא לך, מר קליינר. לא, אף פעם לא. את מי אתה רואה כאן, קליינר? מה זאת אומרת? את מי אני רואה כאן? מה זאת אומרת? את כולם, את ברטה וגם ליאל, לא ראיתי אותם שנים. היי, גם ליאל, את תזכור את הג'ורה, אה? גם ליאל, כולם, וקאץ, איפה קרה שום? חיי, איך הבאת כולם, יאי? נהדר. ובכן, מר קליינר, אנחנו התאספנו כאן, הכנו לך הפתעה מיוחדת, ו... אני יודע, אני יודע, אז תגיד, אני יודע, זה התוכנית חיים שכאלה, אני יודע. לא, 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 לא. ובכן, גבירותיי ורבותיי, הסיפור הוא כזה. משפחת קליינר הגיעה לארץ בדיוק עם פרוץ המאורעות. גברת קליינר הייתה בהיריון, וילדה את קליינר הקטן כמאורה בפני עצמו. היישוב העברי כולו היה עסוק. היו לו בעיות נכבדות יותר מאשר להכניס את קליינר הקטן בבריתו של אברהם אבינו. לא צריך להיכנס לפרטים, תמשיך. וככה גדל הילד מבלי שנימול. במשך השנים... למה לפרט? במשך השנים ניסו הוריו מדי פעם להתקשר עם אוהל, אלא שהעניין הלך ונדחה, מכיוון שאז היו לו כבר חברות. עזוב את החברות, עזוב את החברות. אני ממשיך. ועכשיו, מר קליינר, אחרי שהגעת למנוחה והנחלה, החלטנו חבריך, ידידיך, בני משפחתך, ואורחי התוכנית הזאת, מר קליינר, להשתתף בחגך ולעשות לך סוף סוף ברית. מר קליינר, ברוך בואך לעולם בני ברית, לתוכניתנו בריתות שכאלה. זהו, ברית. ברית! לי! לך! למה? אני כבר הסברתי, לא? לא, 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 אני לא מסכים. מה פתאום? אני לא מסכים. מה איתך, קליינר, באמת? איך אתה לא מתבייש? מי אמר שאני לא מתבייש? אני מתבייש! זה לא בא בחשבון! מר קליינר, התוכנית הזאת עוברת בשידור חי. אתה רוצה לאכזב את כל החברים שהתאספו כאן היום. באמת, גבירותיי ורבותיי, תנו לו עידוד! קליינר בחור כאלה... מה יהיה? לא, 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 חברים. אני לא רוצה, מה? אני לא רוצה, אני לא רוצה, אני לא רוצה. מה, אתם השתגעתם? מה זה מפריע לכם שאני... קליינר! קליינר! אנחנו פה הכנו לך חג! חג שכל יהודי שמח לעבור אותו! בגיל 7 ימים שאף אחד לא שואל אותו, באמת. באמת, חברים, יאשה, קאץ, באמת, יוני מלך, תעזרו לי, זה לא ילך לך, לא. לא, אני לא מסכים, זה ברשותי ואני אחליט. נה, תפסיק עם הרכושנות הזאת, קליינר. זה ברשותי ואני אחליט. אתה, שכל חייך היית איש תנועת הפועלים, פתאום נעשית קפיטליסט? זה שלי, זה שלי, זה שלי. ואני עומד על כך שזה שלי. אספנו כאן כולנו, עובדי טלוויזיה, צלמים, חברים, אוהדים ומוקירי זכרך, קליינר. עשינו מחקר של 3 חודשים על הבעיה שלך. תתחיל עוד פעם, תמשיך, אל תיכנס... ראיינו כל מיני ידידות שלך, חברות לשעבר. תקצר, תקצר. יקצרו, יקצרו. הזמנו כבר מועל, מה זה? ככה מקלקלים שמחה לחברים. לא, חברים, אתם אשמים, באמת. אתם מקלקלים, אתם בעצמכם, אתם הולכים לחתוך לי את השמחה. נה, קליינר, קליינר. כבר מתחיל להרגיז, קליינר, אתה מדבר כמו ילד קטן. אולי אתה מפחד, אה? אני, מה פתאום אני מפחד? כן, מפחד מניתוח.
תתבייש לך, הרי עושים את זה לתינוקות, זה בכלל לא כואב. אז למה תמיד הם בוכים? למה הם בוכים? תראה, אולי אפשר לדחות את זה לפעם אחרת, תראה, אני אבוא מוכן. מה יש פה לבוא מוכן? אתה צריך ללמוד בעל פה או משהו? אולי חסר לי ויטמינים, אולי אני אלרגי, קליינר, קליינר, תפסיק עם זה. תראה, אולי אני צריך להכין משהו, להביא משהו. שום להביא, הכל פה, אתה רוצה להתחמק, קליינר. לא, אני לא רוצה, אני מבין אתכם, באמת, אבל אולי בפעם אחרת. לא! דחו את זה אצלך כבר מספיק פעמים. אבל למה אתה רד? אני... אחר כך תקבל קפה ועוגה, כמו במגן דוד. יהיה קפה ועוגה? יהיה קפה ועוגה. טוב, אם יהיה קפה, אני יודע. הוא מסכים, גבירותיי ורבותיי! הוא מסכים! רגע, הוא מסכים, רגע! זה תוכנית ראשונה שאתם עושים. כן. אני לא מסכים שיהיה שידור חוזר. לא יהיה. לא יהיה. אבל קפה ועוגה זה יהיה. יהיה גם אקורדיון, נשיר, תעלה זיכרונות, איך הרגשת לפני ואיך תרגיש אחרי. בסדר. מתחילים! רגע, מתחילים, רגע! מי יהיה הסנדק? מרלון ברנדו. תראה, אני רוצה לפסור רק רגע לפני שאני הולך. דרישת שלום לברטה וקאץ ולהתראות, יאשה, דש לפאשה. ובכן, אני מזמין לכאן את המוהל, שלא ראית אותו אף פעם, ושהקול שלו לא יגיד לך שום דבר, מקי סכיני! מי, זמיר. נו, איפה הרך הנולד? אני כאן. אתה האבא? לא, אני הרך. אתה קצת מתקשה בשביל להיות רך, אמיתי. אתה קצת רועד בשביל להיות מוהל. אל תמדבר שטויות. תגיד לי, אתה סובל ממחלת השכחה? לא, למה? איך זה קרה שנזכרת רק עכשיו? או, הזכירו לי, החברים שלי. תראה, אני חלש ואני אלרגי, יש לי שחרור מהגה. אני לא יודע, אולי אפשר לוותר על כל העניין ואני... אל תמדבר שטויות, שום לא לוותר. נעשה את זה אחת או שתיים ונגמור את העניין. קפה ועוגות יהיה אחר כך? אומרים שיהיה. מוזים יהיה, לא מוותרים על שום דבר, קבים. תגיד, תראה, אני נורא מפחד. זה כואב. מאיפה אני יכול לדעת? אף פעם לא עשו לי.